שלום ילדים, אני מיכל ג'רד, שמחה להיות איתכם היום. היום נושא המפגש שלנו, צירוף והפרדה. אנחנו נצרף דברים ונפריד, בואו תראו יחד איתי מה נעשה היום. נשיר ביחד שיר, נצרף ונפריד כמויות, ונפתור קצת בעיות. מוכנים? נצא לדרך. נתחיל בשיר, אצא לי השוקה. בשיר מצטרף בכל פעם בעל חיים אחר. מכירים את השיר, נכון? את השיר כתבה דתיה בן דור. בואו תשירו יחד איתי. אצא לי השוקה, תרנגול קטן אקנה לי, התרנגול קוקו קורי קוקו, הוא יזמר עד אור הבוקר. אצא לי השוקה, כלבלב קטן אקנה לי, הכלבלב הב הב, התרנגול קוקו, קוקו, קורי קוקו, הוא יזמר עד אור הבוקר. אצא לי השוקה, חטלטול קטן אקנה לי, החטלטול מיהו מיהו, הכלבלב הב הב, התרנגול קוקו, קורי קוקו, הוא יזמר עד אור הבוקר. אצא לי השוקה, ברווז קטן אקנה לי, הברווז גא גא, החטלטול מיהו מיהו, הכלבלב הב הב, התרנגול קוקו קורי קוקו, הוא יזמר עד אור הבוקר. בואו נראה מצטרף עכשיו, מוכנים? מוכנים, הנה החמור. אצא לי השוקה, חמור קטן אקנה לי, החמור אי, אה, הברווז, גא, גא, החטלטול, מיהו, מיהו, הכלבלב, הב, הב, התרנגול, קוקו, קורי קוקו, הוא יזמר עד אור הבוקר. שיר נהדר, אפשר להוסיף עוד ועוד בעלי חיים שאתם רוצים, ולהוסיף בלי סוף. אז זה היה השיר של דתיה בן דור, ועכשיו אנחנו רוצים רגע לדבר. השיר מדבר, אצא לי השוקה. מה, בשוק אנחנו מוכרים בעלי חיים? לא. פעם בעבר היו מביאים אל השוק, אנשים היו מביאים את הסחורות שלהם, את הדברים שהם גידלו והחליפו ביניהם. יכול להיות שהביאו את הכבשה ונתנו אותה תמורת שיבולים, ואולי מי שגידל תרנגולת הביא את הביצים ולקח תמורתה אולי חלב עיזים. אז אנחנו יודעים שאז בשוק פעם פעם היו מחליפים כל מיני סחורות. אבל בשוק שאליו אנחנו הולכים היום, אנחנו לא מוצאים שם בעלי חיים, אנחנו מוצאים דברים אחרים שאנחנו זקוקים להם ורוצים לקנות. אנחנו קונים בשוק היום תמורת כסף, אנחנו משלמים וקונים רק את מה שאנחנו זקוקים לו, נכון? אבל לפני שיוצאים לשוק, אנחנו תמיד מצטיידים ברשימת קניות. אצלי במשפחה, אנחנו בודקים במקרר ובמזווה, ואנחנו מסתכלים בארונות, מה חסר לנו? יאיר ואני, יאיר הבן שלי ואני, עורכים רשימה. מה חסר לנו בבית? וגם אתם יכולים לעזור להורים ולהכין רשימה כזאת, כשהולכים לקניות, ולראות מה חסר אצלנו, חסר מלפפונים, וחסה, וחצילים, וקרוב, ודג סלומון שיאיר מאוד מאוד אוהב שאנחנו קונים בשוק, ופלפל. אז אני מזמינה אתכם גם להכין כזאת רשימה. וכשיוצאים עם רשימה, אנחנו יודעים מה אנחנו באמת צריכים, וקונים לפי הרשימה. אז אנחנו יוצאים אל השוק, ובדרך כלל כשיוצאים אל השוק, אנחנו לוקחים איתנו, או את סל הקניות שלנו, או איזה ארגז קרטון שנוכל לשים בתוכו, אולי אפילו על סלסילת האופניים, נכון? יש כאלה שנעזרים במין עגלה קטנה, כל אחד ומה שיש לו. וכשאנחנו מגיעים אל השוק, אנחנו כבר יודעים, ככה בראש יש לנו את מפת השוק. בכל דוכן, מה מוכרים ואיפה הוא נמצא. אנחנו בעצם מסתובבים בין הדוכנים, ואנחנו יודעים איפה נמצא, איפה מוכרים את תפוחי האדמה, ואיפה מוכרים את הדגים, ואיפה התבלינים. וכשאנחנו עוברים בשוק, אנחנו בוחרים את הדברים ואוספים אותם, מצרפים אותם לסל שלנו, ו
בעצם אוספים את התבלינים שחסרים לנו לבישול, ואת הדגים שאולי אנחנו נרצה להכין לקראת שבת, ואולי ירקות ופירות, ואנחנו בעצם מצרפים עוד ועוד מצרכים שאנחנו צריכים, ואז אנחנו באים הביתה וצריכים להפריד את כל מה שקנינו, לסדר אותם במקומות שלהם. יש דברים שאנחנו מפרידים ושמים אותם במקרר, ויש כאלה שאנחנו משאירים על השולחן, אולי סלסילת פירות כזאת שתהיה זמינה לנו לאכול מדי פעם. יש כאלה פירות, ירקות אולי שעוד לא יבשילו, כמו העגבנייה שאולי היא קצת צהובה ונשים אותה על עדן החלון. ויש לנו בעצם כאלה מצרכים שיכולים גם להיכנס למקרר או למזווה. אנחנו בעצם מפרידים את סל הקניות שלנו ושמים כל דבר במקום המתאים. נכון, אנחנו מפרידים. אספנו, צירפנו את כל הפריטים, ועכשיו אנחנו מפרידים. ואז אנחנו מסדרים במקרר, וגם במקרר אנחנו מסדרים לפי המוצרים שאנחנו רוצים, שצריכים אולי טמפרטורה נמוכה יותר, או אולי מוצרים שצריכים לחות מיוחדת, אולי לפעמים הגודל של הפרי או הירק, ולפי זה אנחנו מסדרים את המקום שלו על המדף במקרר. ויש מוצרים שאנחנו שמים במקרר, ויש כאלה שאנחנו אולי שמים בארון, במזווה. אז אנחנו בעצם מפרידים. צירפנו את הכל ואנחנו מפרידים. כשאנחנו רוצים להכין מרק כתום למשל, אנחנו מצרפים את אותם מצרכים כדי להכין את אותו מרק. אז אם אני מכינה מרק כתום, אז אני אצרף את הדלורית ואצרף את הבטטה ואת הגזר, ואולי עוד ירקות שונים, אני מצרפת את כולם ויוצרת לי מרק כתום טעים. אספתי את הפריטים, צרפתי אותם ויצרתי מרק כתום. וכשאני מכינה מרק עגבניות, מה אתם חושבים? אני אקח את העגבניות השונות, עגבניות השרי, עגבניות האחרות, ועוד אולי ירקות אחרים, ואני אצור לי מרק עגבניות. אני מצרפת לשם את כל מה שמרכיב את מרק העגבניות. וכשהבן שלי רוצה מרק עוף, מה אני אעשה? אני אקח את אותם מצרכים שמתאימים להכנת מרק עוף, אולי תפוחי אדמה, גזר, בצל, את העוף, ואני אצור מרק עוף טעים. הוא גם אוהב עם מצריות, נכון? אז אני בעצם אל המרק מצרפת, נכון? אני יוצרת את המאכל מהמצרכים השונים, אני מצרפת אותם. אבל תגידו, איזה מרק אתם אוהבים? מעניין. תחשבו רגע על המרק שאתם הכי אוהבים, נסו גם לחשוב מי מכין אותו. אמא, סבתא, סבא, אולי אבא, נסו לה. מעניין. אז אנחנו צירפנו את המצרכים, וגם כשאנחנו מכינים סלט ירקות, אנחנו בוחרים את הירקות השונים ומצרפים אותם לסלט אחד, חותכים כמובן, ויוצרים סלט אחד. נכון? ותראו את הפירות האלה, איך הם מופרדים בקבוצות, אבל איך צרפו אותם יחד בצורה מאוד יפה על הצלחת, ממש מעורר תיאבון, בהחלט. עכשיו אני רוצה להראות לכם צירופים אחרים. מוכנים? אני אספר לכם שבקרוב מאוד אני חוגגת יום הולדת, ואני מאוד אוהבת ביום ההולדת שלי לקשט את החדר בבלונים. אתם גם אוהבים יום הולדת? אוהבים בלונים? נהדר, אז בואו רגע תעזרו לי למנות כמה בלונים יש לי כדי לקשט את החדר שלי. בואו נסתכל ביחד, בואו נמנה אותם. מוכנים? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. כמה בלונים יש לי? נכון, 12 בלונים, נכון? תסתכלו, ועכשיו אני רוצה לשאול אתכם שאלה. אני רוצה לקחת את הבלונים ולהחזיק אותם, אבל מאוד קשה לי להחזיק את כולם יחד. אני רוצה לחלק אותם ולאחוז אותם בשתי הידיים שלי, בכל יד. אני ארצה שיהיה לי מספר שווה של בלונים. מה שיש לי ביד אחת יהיה אותו דבר גם ביד השנייה.
אז בואו רגע נחשוב, ונראה איך יש לנו 12 בלונים, איך נחלק אותם באופן שווה. בואו נראה. בואו תעזרו לי למנות ונראה כמה יש לנו בכל יד. ביד אחת יהיו לי 1, 2, 3, 4, 5, 6. נכון? 6 בלונים. וביד השנייה 1, 2, 3, 4, 5, 6. נכון? עוד 6 בלונים. 6 בלונים ועוד 6 בלונים זה 12 בלונים. אז חילקתי לשתי קבוצות. לשתי הידיים שלי, שאני אוכל להחזיק אותם טוב יותר. אבל אם גם זה קשה לי, איך אני יכולה לחלק את זה בחלוקות שונות? בואו רגע נסתכל. יש לי 12 בלונים, ועכשיו אני רוצה שהחלוקה לא תהיה שווה, שהם לא יהיו בדיוק אותו דבר. אז אני יכולה ביד אחת להחזיק 7 בלונים, וביד השנייה 7, 8, 9, 10, 11, 12, עוד 5, אז 7 ו5. ואם יש לי ביד אחת 9 בלונים, אז כמה יישארו לי נכון? 9, 10, 11, 12, נכון? עוד 3 בלונים, נכון? ואם יש לי 10 בלונים ביד אחת, כמה יהיו לי ביד השנייה? 2, נכון? אני רואה שאתם עושים את זה נהדר. זה רעיון נהדר להתנסות ולשאול ככה חידות ולגלות. מזמינה אתכם. ותגידו, אם אני נעזרת בעוד חברה, ואנחנו 2, לי יש 2 ידיים, ולה יש עוד 2 ידיים, ביחד זה 4 ידיים, נכון? אז כמה? איך נחלק את זה? אם אני מחזיקה 3 בלונים ביד אחת וביד השנייה 2, אז היא יכולה להחזיק 3 בלונים ביד אחת, וכמה ביד השנייה? 4, נכון? הנה, 3 בלונים ו2, ביחד זה 3 ועוד 2 זה 5, ולה יש 4 בלונים ועוד 3 זה ביחד 7 בלונים, נכון? 7 ועוד 5 ביחד, 12 בלונים, נכון? עכשיו אני רוצה להראות לכם מה עושה יאירי שלי. יאירי שלי הוא ילד בגן בדיוק כמוכם, והוא אוהב מאוד צעצועים. הוא אוהב לצרף את הצעצועים שלו למשחק, הוא משחק, הוא אוהב את כלי התחבורה שלו, את המטוסים ואת המכוניות, הוא אוהב את הבובות הרכות שלו, את הדובי ואת הרנבון החמוד הזה, והוא אוהב גם לשחק עם דמויות. אבל אצלנו בבית יש כלל כזה, שבסוף היום, כשמסיימים לשחק, אנחנו מחזירים את הדברים למקום. ויאיר, אחרי שהוא צרף את כל החפצים שלו למשחק, ואת כל הצעצועים שהוא אוהב, הוא ריכז אותם יחד, עכשיו הוא מפריד ושם במקום. הוא מסדר אותם, באופן הזה, בואו נראה איך הוא מפריד אותם עכשיו. הוא שם את הבובות הרכות שלו, הוא שם אותם במיטה, שיחכו לו כדי שיוכל לישון איתם כמו שצריך. את כלי התחבורה שלו, את המכונית ואת המטוס המיוחד הזה, הוא שם אותם במוסך שלו, במוסך המכוניות שלו, ואת כלי התחבורה. ואת הדמויות שלו הוא שם בסלסילה. ובעצם, מהאוסף שהיה לו, הוא הפריד ושם כל דבר במקומו. אני רוצה להזמין אתכם לאסוף 10 חפצים מהבית שלכם. נסו רגע להסתכל בבית מה יש שם, ואיזה חפצים אתם יכולים רגע להביא, זה יכול להיות צעצועים שיש לכם, זה יכול להיות אולי כלים מהמטבח או פריטים אחרים, ותניחו 10 חפצים ותנסו לחשוב איך אתם יכולים לצרף אותם לקבוצות, ואיך אפשר להפריד אותם? לצרף, אנחנו נצרף את כולם ל-10, נכון? יש לנו 10 פריטים, ואיך נפריד אותם ונסדר בקבוצות? מעניין, אילו קבוצות יהיו לכם. אולי תאספו את הצעצועים, נכון? את הדובי, את הכדור, אולי את הדלי והקף שלכם, או הקטר, מעניין. אולי תאספו פריטים שונים מהבית, כמו שעון, סרגל, ספר, אולי עיפרון, אולי מזלג וסכין, אולי דבק.
תניחו רגע את החפצים שלכם, ותנסו לחשוב איך תוכלו להפריד, איך תוכלו ליצור מהם קבוצות שונות, ותנסו למנות כמה יש, כמה יש לכם בכל קבוצה. אם אני מסתכלת על האוסף הזה, אני יכולה להגיד, יש לי כאן שעון, סרגל, מחברת, מזלג וסכין, עיפרון ודבק. אני יכולה ליצור לי קבוצה של כל הדברים שמשמשים אותי ליצירה. למשל, הסרגל והמחברת והעיפרון והדבק, אני מחברת אותם יחד ויכולה לעבוד איתם. ואולי המזלג והסכין והשעון שייכים לחפצים שנמצאים בבית, חפצים אחרים, נכון, הם קבוצה אחרת. אז מאוד מעניין לצרף ולהפריד. מזמינה אתכם להתנסות עם זה. ועכשיו אני רוצה להזכיר לכם משחק שאתם בטוח מכירים ואוהבים. משחק דוקים. במשחק הדוקים אנחנו אוחזים את הדוקים במרכז באמצע, נכון? ואז אנחנו מפזרים אותם. והמטרה במשחק היא להוציא דוקים, מבלי שהם יזיזו, דוקים אחרים, נכון? אנחנו מנסים לאסוף כמה שיותר, וכשאנחנו אוספים כמה שיותר, אנחנו אחר כך ממיינים אותם, אנחנו מצרפים אותם ומסדרים אותם לפי הסימנים שיש עליהם, לפי הצבעים שלהם ולפי הערך שלהם, כמה הם שווים. ואז בסוף כל תור אנחנו מחשבים כמה דוקים הוצאנו, מה הערך שלהם, נכון? ואנחנו מסדרים אותם באופן הזה, אנחנו בעצם מפרידים אותם. אז אני מזמינה אתכם לשחק ולהפריד ולעזר במקרא של הדוקים כדי לדעת מה הערך של כל דוק וכמה נקודות הצלחתם לאסוף. אז אנחנו ניפרד עם השיר אצל ישוקה, אבל הפעם השיר רק את הבית האחרון, את הבית שבו כל בעלי החיים כבר הצטרפו. מוכנים לעזור לי? אז אנחנו נזכור שהבית האחרון הוא של החמור. נתחיל מהחמור, מוכנים? אצל ישוקה, חמור קטן, אקנה לי החמור אי, הברווז, גא, גא, החטלטול, מיהו, מיהו, הכלבלב, הב, הב, התרנגול, קו, קו, קוריקו, קו, הוא יזמר עד אור הבוקר. אני מקווה שהיה לכם נחמד לצאת איתי לשוק, לאסוף חפצים, לצרף אותם, לצרף מצרכים וגם להפריד. אני מקווה שאהבתם את החידות, אז שרנו שיר היום. צירפנו והפרדנו כמויות ופתרנו בעיות. מקווה שנהנתם, שמחתי להיות איתכם, ויש לי עוד כמה הצעות בשבילכם, מה אפשר לעשות. אפשר ליצור קלפים עם דבקיות, ולצרף מדי פעם וליצור, לאסוף קלפים שנותנים לנו את הסכום של 10, אולי להפריד את הכמויות. אפשר גם לגזור מעיתונים, תמונות מעיתונים צבעוניים, ולהכין כל מיני כרטיסים עם בעיות. כן, ואפשר לחפש ספרים שבהם הדמויות מצטרפות, למשל העכבר והתפוח שהמצטרפות הדמויות. נסו לחשוב על עוד ספרים שאתם מכירים שבהם הדמויות מצטרפות. אז שמחתי מאוד להיות איתכם, ואנחנו נתראה. יום נעים.